במידה מסוימת הדברים שלי ככה ממשיכים את, את הדברים ואת הבעיות שנדב דיבר עליהם, רק לוקחים אותם אולי לזירה הבינלאומית. והקונטקסט של ההרצאה שלי הוא צמיחה של ארגונים מדעיים שבעצם מהווים חלק בלתי נפרד מעיצוב המדיניות בזירה הבינלאומית. השם שאפשר למצוא להם בספרות זה Regulatory Scientific Institutions או Policy Scientific Institutions, והצמיחה של המוסדות האלה בעצם מייצרת שורה של, של בעיות שאני אנסה לפתח אותם איתכם בהרצאה שלי. כאשר אנחנו מסתכלים על הצמיחה של הגופים האלה, צריך להבין שהם באים בד בבד לצמיחה של ארגונים שמייצרים נורמות בזירה הבינלאומית. עכשיו, מהם הגופים שבעצם אני ארצה להתייחס אליהם? גוף אחד זה ה-Intergovernmental Panel on Climate Change, ה-IPCC, שהוא שחקן מרכזי במסע ומתן שמתרחש במסגרת אמנת האקלים. יש לו השפעה מאוד רבה גם על עיצוב המדיניות, אבל גם על התפתחות העבודה המדעית בתחום של האקלים. וגוף אחר שהוא יחסית ככה יותר סמוי מהעין, יותר קטן, זה ה-International Commission on Non-Ionizing Radiation Protection, ICNIRP, שזה בעצם הגוף המרכזי היום בעולם שאחראי על עיצוב ההנחיות והסטנדרטים ביחס לקרינה לא מייננת, אותה קרינה ממכשירי טלפונים ניידים וגם מאנטנות גדולות של, שקשורות לתעשייה הסלולרית. עכשיו, מה בעצם עושים שני הגופים האלה? מה התפקיד שהם ממלאים? אז בעצם מה שעושים אותם גופים, IPCC, ICNIRP, אבל גם גופים מייעצים מדעיים שפועלים בזירות אחרות בזירה הבינלאומית, הם בעצם אמורים לתת לנו איזושהי הצהרה מוסמכת ביחס למה שידוע ומה שלא ידוע באיזשהו גוף חקר, כאשר הדרישה בעצם, הדרישה להצהרה הזאת באה מצורך של מדיניות, מהצורך לקבל החלטות בתחומים כמו אקלים, כמו מתן הנחיות לאופן שבו אנחנו ננחה את הטכנולוגיה, את התעשייה הסלולרית ובמקומות אחרים. במובן הזה הגופים האלה ממלאים תפקיד אחר מגופים מדעיים בינלאומיים שלא פועלים בזירה הרגולטורית, למשל ה-International Astronomical Union או International Council for Science, שלא פועלים בזירה הרגולטורית. לכן המיקוד שלי הוא באותם גופים מדעיים שזה תחום פועלם, וכמה הצהרות מהמדענים שפועלים ב-IPCC וב-ICNIRP יכולים לתת ביטוי באמת למה שהגופים האלה עושים. אז ביחס ל-IPCC, אז אחד מהכותבים בתחום מדבר על ה-IPCC assessment כ-means of taking stock and avoiding some of the noise creating by the different approaches and thereby providing conservative but robust statements about what is known and what is not known. ואחר, חוקר אחר אמר ש-IPCC is expected to deliver an exhaustive integrated assessment of all relevant climate change knowledge. וביחס ל-ICNIRP, אפשר למצוא את ההתבטאות הבאה: ICNIRP is an independent group of experts established to evaluate the state of knowledge about the effects of non-ionizing radiation on human health and well-being and to provide scientific best advice on non-ionizing radiation. עכשיו, בעצם כשמסתכלים, בוחנים את האופן שבו הגופים האלה פועלים, אפשר לראות שיש מתח בין הצורה שבה אנחנו מזהים את העבודה המדעית באופן כללי לבין האופן שבו הגופים האלה פועלים, במיוחד האופן שבו הם מתבקשים ועושים, נותנים הלכה למעשה איזושהי הצהרה מוסמכת ביחס לידע. וכשאנחנו מסתכלים על המדע, התפיסה ככה הקלאסית ביחס למדע היא שיש לו, לעבודה מדעית, שיש לה שני מאפיינים. אחד זה מאפיין שנקרא לו אולי מקביליות. המדענים פועלים במקביל אחד לשני, קבוצות מדעיות שונות ברחבי העולם מנסות לתת פתרונות לשאלות באופן
באופן מקביל, תוך שהן מבקרות זו את זו. בנוסף למקביליות, יש לנו גם פן פלורליסטי בעבודה המדענית. המדעית, בדרך כלל אין לנו איזשהו גוף אחד שהוא זה שמכריז ביום אחד, הנה זו האמת, ומי הייתה ומי כאן ואילך, כולם מתיישרים לפי האמת הזו, אלא איזשהו מהלך שקורה באורח ככה יותר אבולוציוני, ספונטני. שני הדברים האלה, מקביליות ופלורליזם, למעשה גם משקפים תפיסות ככה יותר מודרניות ביחס למהות המדע. הם מסתכלים על מחקרים, על mod 2 science או post normal science, גם כן רואים דגש על הטרוגניות ומקביליות של העבודה המדעית, רק הכותבים בתחום של הפוסט נורמל סיינס אומרים העבודה המדעית נעשית לא רק באוניברסיטאות או בתעשייה, אלא אולי גם בגורמים אחרים, אבל עדיין גם שם מדברים על הטרוגניות ומקביליות. עכשיו, כאשר אנחנו עוברים מהתפיסה הזאת של העבודה המדעית לאופן שבו הגופים שתיארתי, ה-regulatory science bodies פועלים, אנחנו מזהים משהו טיפה משונה. אנחנו רואים שבעצם מה שהגופים האלה עושים, הניסיון לתת הצהרה מוסמכת סמכותית ביחס לידע, בעצם טיפה עומדת במתח לתפיסה המדעית, לאופן שבו המדע נתפס כפועל, ובעצם יש דמיון רב בין הפועל, הפעולה שלהם לאופן שבו המשפט, החוק פועל. במשפט האמת, או למעשה אמירה משפטית תקפה, ואליד לא, הוא בעצם תמיד מוצהר על ידי מוסדות, ובעצם ההצהרה של הגופים האלה, בין אם זה בית משפט ובין אם זה כנסת, הם הופכים אותו לתקף. מה שלא היה תקף לפני רגע, ברגע שבית משפט אומר את זה, הוא הופך להיות תקף. יש הבדל בין מה שאומר בית משפט שיושב על פי חוק, בית המשפט העליון, לבין מה שאומר מוט קורט, בית משפט מדומה שמתרחש באוניברסיטה. ואמרת, אפשר למצוא ככה את הביטוי לכוח הזה של המשפט בטקסט של פייר בורדו, זה סוציולוג של המשפט וגם של המדע, שדיבר על ה-performative power של בית המשפט. עכשיו, למה הדבר הזה בעצם צריך להטריד אותנו? מאחר שאני חושב שהפער הזה בין התפיסה הקלאסית ביחס לאיך שמדע אמור לפעול והאופן שבו הגופים האלה פועלים הלכה למעשה, בעצם יכול בסופו של דבר לפגוע באמינות ובלגיטימיות של של הגופים הרגולטוריים המדעיים האלה, מאחר שהם בעצם נדרשים לפעול במקביל בשתי זירות, אחת בזירה המדעית, הם צריכים להוכיח שיש תוקף אפיסטמי להצהרות שלהם, אבל הם גם במקביל נדרשים לפעול גם בזירה הפוליטית והמשפטית, ששם הדרישות ללגיטימיות הן אחרות, ובעצם הניסיון שלהם ליצור איזון בין הדרישות האלה בסופו של דבר יכול לערער את האמינות שלהם בשני הגופים האלה גם יחד. ובעצם אנחנו ניצבים פה בפני אולי אתגר כפול. אחד, זה אתגר קונספטואלי, איך אנחנו אמורים להמשיג ולהבין את הסמכות של הגופים האלה, וגם אתגר מעשי, איך לעצב אותם בהקשרים שונים על מנת שנוכל לקבל מהם את האוטפוט, את התוצר שיוכל לקדם את תהליכי עיצוב המדיניות בהקשרים שבהם נדרשת עצה מדעית. אנחנו צריכים לעצב מדיניות של אקלים בהינתן חוסר ידע ואי ודאות, אנחנו צריכים לעצב איזשהם כללים ביחס לסטנדרטים שיחולו על טלפונים סלולריים והקרינה שנפלטת מהם. איך לעשות את זה? התשובה היא לא פשוטה. אני לא אציג לכם כאן פתרון ברור, בעיקר אני רוצה להמחיש את הבעייתיות, ואני חושב שדרך טובה להבין עד כמה הדבר סבוך הוא להסתכל טיפה יותר לעומק על הביקורת שהותחה כנגד ה-IPCC בשנתיים, שלוש האחרונות, שבדיוק נוגעת במתח הזה שבין הציפיות המדעיות והציפיות הפוליטיות מה-IPCC. הרקע זה דוח
שנכתב על ידי ה-Inter-Academy Council, שבעצם בא לבחון את הפעולה של ה-IPCC, והדוח הזה בא על רקע מה שנקרא בספרות ובעיתונות ה-Climate Gate. הודלפו כל מיני אימיילים ממדענים שהיה להם תפקיד מרכזי ב-IPCC, שמהם עלה לכאורה חשד שחלק מהמידע שנכתב בדוחות של ה-IPCC פוברק, חלק מהאינפורמציה הושמטה, ובעקבות זה בעצם יצא דוח שאמר, ניסה בעצם לבחון מספר סוגיות מפתח באופן שבו ה-IPCC עובד, והסוגיות האלה ממחישות את את הקושי ואת המתח שבו עליו אני מתייחס. אז הדבר הראשון שה-IAC ניסה לבחון זה מהו בעצם מקור מדעי תקף. כשאנחנו באים ומסתכלים על ה-IPCC, שזה לא גוף שעושה עבודה מדעית כשלעצמו, אלא בעצם אוסף מידע שמתפרסם בספרות מדעית, עושה לו איזושהי אינטגרציה ועל סמך זה מצהיר מהי האמת המדעית בתחום של שינוי האקלים. והשאלה היא מה להתייחס, מה הוא מידע מדעי תקף. אז יש איזו תפיסה קונבנציונלית בתחום המדעים, שמידע מדעי תקף זה כל מה שעבר peer review. ואז דבר ראשון, ה-IAC הסתכל על מה בעצם נסמך ה-IPCC, ומסתבר שמה שנקרא gray literature, דוחות של מכוני מחקר, raw databases, מהווים חלק נכבד מאותו חומר מדעי שעליו ה-IPCC נסמך. וזה עורר את השאלה אצל ה-IAC, האם זו פרקטיקה ראויה? וה-IAC המליץ ל-IPCC בעצם שיחדד את הכללים ביחס ל-non-peer reviewed literature שעליה הוא נסמך. עכשיו, עם זה יש כמה בעיות, גם בפן המדעי וגם בפן הפוליטי. בפן המדעי הבעיה היא שברגע שאתה עושה איזושהי קודיפיקציה כזאת של מה זה ידע לגיטימי ומה זה ידע לא לגיטימי, אתה כמובן נכנס לאיזה קונפליקט, כי מי אמר ש-peer review זה בהכרח ערובה לאיכות אקדמית? אנחנו כולנו חיים תחת איזושהי אשליה ש-peer review זה ערובה לאמת, אבל אני קראתי כמה מאמרים של עורכים בכירים ב-leading scientific journals, כמו ה-New England Journal of Medicine, שאומרים שבעצם הקשר בין peer review ובין איכות מדעית מוטל בספק. הרבה מאוד חומר מדעי טוב נפסל תוך כדי ה-peer review הזה, והכפיפות שלו לכל מיני biases היא מאוד מאוד גדולה, אז גם מהפן האפיסטמי המדעי יש בעיה ב-peer review כאיזושהי ערובה לאמת, אבל כמובן גם מהפן הפוליטי יש עם זה בעיה, כי תפיסה של לגיטימיות פוליטית תדרוש שגם חומר אחר יובא לידי, יהיה רלוונטי לעבודה של ה-IPCC, למשל אולי דוחות שמוציא גרינפיס או NGOs אחרים. אז זה כמובן, זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת מאוד מאוד בעייתית, והייתה אולי במוקד של הביקורת, היה הבחירה של המדענים שמובילים את הדוחות של ה-IPCC. עכשיו, הבחירה הזאת של המדענים, העבודה של ה-IPCC מבוססת על ועדות, על טימס, והעבודה של התתי צוותים האלה מובלת על ידי מדענים בכירים. עכשיו, הבחירה של המדען, ה-lead author, היא מאוד מאוד קריטית. הוא יש לו השפעה על האופן שבו הדוח הזה ייראה, ויש לזה מוניטין, כן, מי שזוכה בתואר הזה, זה כמו לזכות בפייס, אחר כך מקדם את הקריירה שלך בהרבה מאוד תחומים. ובגלל שהדבר הזה היה מאוד רגיש, נשאלת השאלה איך לבחור גם את המדענים המובילים וגם את הרכב של תתי הוועדות. עכשיו, מהפן האפיסטמי לכאורה ברור מאליו, אנחנו רוצים שבכל ועדה כזאת ישבו האנשים הטובים ביותר בכל תחום. זה הקריטריון שאנחנו רוצים, קריטריון של מצוינות מדעית. זה גם מה שיבטיח לנו שבסופו של דבר הדוח של ה-IPCC ישקף את האמת המדעית בצורה הטובה ביותר. לעומת זאת, מהפן ה-
הפוליטי, מהפן של הלגיטימיות הפוליטית של הדוחות של ה-IPCC, יש כבר אלמנטים נוספים שהם אולי רלוונטיים. למשל, אנחנו רוצים שיהיה יציגות מגדרית הולמת בכל הגופים האלה. אנחנו רוצים שתהיה נציגות של מדענים ממדינות מתפתחות. בסופו של דבר, האקלים והמשפיע, כן, שינוי האקלים משפיע גם עליהם, והמדיניות גם תשפיע עליהם. אבל כל אלה הם לכאורה קריטריונים שלא קשורים למצוינות המדעית. הדוח של ה-IAC ולמעשה גם האופן שבו ה-IPCC פועל היום מנסה לעשות פשרה, הוא אומר אנחנו צריכים לדאוג לכך שהקומפוזישן של תתי הוועדות תורכב ממדענים שלא עבדו אף פעם עם ה-IPCC, יש שם גם נציגות לנשים, גם נציגות למדינות מתפתחות, אבל בסופו של דבר יכול להיווצר כאן מתח גם כלפי הלגיטימיות המדעית וגם כלפי הלגיטימיות הלגיטימיות הפוליטית, כי אם אין שם מספיק נשים ואם אין שם מספיק נציגים ממדינות מתפתחות אז הלגיטימיות הפוליטית פוחתת וזה עובד הפוך ביחס התוקף המדעי. והדבר השלישי שהיה נשוא ביקורת ב-IAC זה באיזה אופן אנחנו נבצע ביקורת על הדוחות של ה-IPCC עצמם. איזושהי תת ועדה מנסחת איזשהו דוח, והדוח הזה גם אמור להיות, כן, בהתאם לכללים המדעיים, כפוף לאיזשהו peer review process. עכשיו, כמו שאתם כולכם יודעים, כשאנחנו שולחים איזשהו מאמר לכתב עת, אז הוא נקרא על ידי שניים, שלושה מדענים. אם יש לנו איזשהו סיבוב נוסף של revise and resubmit, אולי נקרא שוב. אם אנחנו מגישים איזה גרנט, אז גם זה נקרא על ידי ארבעה, חמישה מדענים. בהקשר של ה-IPCC יש שתי שאלות. אחת, עד כמה רחב אנחנו רוצים שה-peer review process יהיה? בדוחות שיש להם כאלה השפעה, אולי אנחנו רוצים שה-peer review process יכלול עשרות או מאות אולי מדענים, ושאלה שנייה, מהפן הפוליטי, אולי אנחנו בכלל רוצים לפתוח את זה לציבור, אולי אנחנו רוצים שיהיה כאן איזשהו הליך של consultation, הליך של היוועצות, הליך שהוא הרבה יותר שקוף מהאופן שבו אנחנו עושים peer review למאמרים מדעיים, וזה מעורר שאלות גם ברמה הטכנית, אפילו אם נפתח את זה לדיון רחב רק בזירה המדעית, איך בכלל נהיה מסוגלים לשלוט על התהליך הזה, כן, תדמיינו את ה-lead author שמקבל אלפי הערות מכל מיני לקוחות מדעיים, מה הוא עושה עם זה בכלל, איך הוא מתמודד עם זה, ובעייתו תהיה עוד יותר חריפה אם הוא יתחיל לקבל הערות גם מהציבור בכלל, אבל נדמה היום שכאשר אנחנו פותחים את ה-IPCC גם לביקורת ציבורית ופוליטית, לכאורה אין מנוס מהדבר הזה. בסופו של דבר אנחנו המתח שבין הניסיון לפנות לשתי קהילות, הקהילה המדעית והקהילה הפוליטית, הוא מתח שנראה מצד אחד בלתי ניתן לגישור, אבל מצד שני זה דבר שהוא הכרחי להתמודד איתו בקונטקסט שבו הגופים האלה פועלים. הם לא יכולים לפעול מבלי לתת את הדעת גם לפן הפוליטי. אני רוצה להוסיף עוד מילה לגבי האופן שבו הקונפליקט הזה בין הפן האפיסטמי לפן הפוליטי-משפטי בא לידי ביטוי באופן שבו הגופים המדעיים האלה מתמודדים עם אי-ודאות מדעית. עכשיו, אחד מהדברים שקורה בתחום המדיניות והמשפט הוא שצריך לקבל הכרעות גם כאשר יש אי-ודאות מדעית. ביחס להחלטות בהקשר לאקלים, אנחנו צריכים לקבל היום הכרעה איך אנחנו מתמודדים עם סיכונים שהם עדיין לא ברורים עד הסוף, בין אם זה על ידי פעולות של צמצום פליטות הפחמן, או על ידי פעולות של הכנה לשינויים אקלימיים שעוד יגיעו. אנחנו צריכים לקבל החלטה עכשיו האם להשקיע עוד במפעלי התפלת ים, או לבנות, אם אנחנו בבנגלדש או בהולנד, לבנות חומות גבוהות יותר שיגנו עלינו מפני עליית מהים. ואנחנו עוברים לתחום של הטלפוניה הסלולר, אנחנו צריכים להחליט האם אנחנו
נוקטים איזשהם אמצעי מיגון, עוברים לדבר באוזניות, אולי יוצרים איזשהם סטנדרטים חמורים יותר. כל זה בתחום, או אם ניתן עוד דוגמה מתחום דיני הנזיקין, אנחנו צריכים לקבל הכרעה, למשל מוגשת תביעה ביחס לסוגי סרטן, כפי שהיום מתבררת למשל בתביעה שהגישו הדייגים וגם הצללונים בקישון, אנחנו צריכים לקבל החלטה האם לקבל את התביעה שלהם ולהטיל אחריות נזיקית על המפעלים, גם כאשר הסוגיה הסיבתית המדעית לא ברורה עד הסוף. אבל בתחום המדע הדברים לא כאלה. בתחום המדע, אם התשובה לא ברורה לנו בהכרח, אנחנו יכולים להמשיך לחקור, אנחנו לא חייבים להגיד עכשיו אנחנו יודעים את התשובה, עכשיו אנחנו מסוגלים לומר באופן חד משמעי את התשובה. ואפשר לראות הבדלי גישות בין הגופים השונים. ה-IPCC נדרש לתת evaluation ו-assessments גם ביחס לעתיד הרחוק, גם כאשר הבסיס המדעי הוא טיפה רעוע. לעומת זאת, איקנירפ שפועל בתחום של הקרינה הבלתי מייננת, נקט מדיניות הרבה יותר שמרנית. הם הודיעו שהם פועלים רק ביחס ל-well-founded science, ולכן למשל, בכל מה שקשור לסיכונים שכרוכים בקרינה סלולרית, קרינה בלתי מייננת, הם אמרו, אנחנו עוסקים רק באפקטים הטרמיים של הקרינה, ואנחנו לא עוסקים בכלל באפקטים שעליהם מדברת דוקטור סיגל סדצקי, אותם אפקטים לא טרמיים, למשל כל מה שקשור לאפשרות שהשימוש בטלפון נייד יכול לגרום לסרטן במוח בכל מיני צורות. נדב מכיר יותר טוב את כל, יכול לספר לכם על סוגי הסרטן, אני אשאיר אתכם עם ככה סרטן באופן כללי. אז הם אמרו, אנחנו לא מתעסקים בזה, זה אין פה מדע מספיק ודאי, תפנו למקבלי ההחלטות, כן, לתחום המדיניות, תעזבו אותנו מהעניין הזה. אז אלה הם גישות שונות, ה-IPCC לא יכול לנקוט בגישה הזאת. מה בעצם כאשר אנחנו עוסקים בשאלת המדיניות, מה נמצא בפנינו? אז כמו שאמרתי מלכתחילה, אנחנו ניצבים כאן לפני הכרח רגולטורי שמובא בפנינו. זה לא שאנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אנחנו לא רוצים ליצור את המוסדות האלה, אנחנו חייבים לקבל הכרעות, ואנחנו רוצים שיהיה איזשהו גוף שיתווך בין המדע לפוליסי. בכל זאת, אתם לא הייתם רוצים שמשפטן הוא זה שיזכור את כל הספרות הזאת ויגיד מה האמת שעולה מתוכה. יחד עם זאת, ברגע שאנחנו מייצרים את הגופים האלה, אנחנו מכניסים אותם למעין, לאיזשהו סעד שאולי בלתי אפשרי. אז אפשר לראות גישות אולי מנוגדות בספרות. מצד אחד יש לנו הצעות להגביר את הפוליטיזציה ואת המשפטיזציה של גופים כאלה. למשל, יש דרישות שאומרות אנחנו צריכים ביחס לפעילות של איקנירפ, של ה-IPCC ושל גופים אחרים, להגביר את השקיפות שלהם, להגביר את מידת שיתוף הציבור. בכך אנחנו בעצם הופכים אותם לגופים שהאופי הפוליטי והמשפטי שלהם הרבה יותר משמעותי. מצד שני, אפשר למצוא אנשים כמו למשל עכשיו מרק הולם, שביחס ל-IPCC אומרים, תראו, הגוף הזה הוא דינוזאור שעבד עליו הכלח, הוא כבר לא מייצר את התוצרים שאנחנו רוצים, בעצם אנחנו צריכים לפרק אותו באופן שבעצם הוא יחזור ויפעל בצורה שהרבה יותר דומה לאופן שבו המדע פועל, כלומר ליצור תתי קבוצות. אני לא אכנס לפרטים, אבל בעצם הוא אומר, אנחנו צריכים לתת אולי למדע לדבר באופן שבו הוא עובד על פי הקונבנציות שלו. אז אם אני אסכם ואומר, אין לי כאן איזשהו, כן, לתת לכם אלגוריתם ברור לאיך לבנות גופים כאלה. דבר אחד אני חושב שהוא ברור, זה שאין מנוס מכך שכגופים היברידים הם צריכים לשחק בשתי הזירות האלה, וככל הנראה האיזון הראוי בין הפן המדעי והפן הפוליטי צריך לעשות, יהיה חייב להיות תלוי קונטקסט.
ובמידה מסוימת אולי באיזושהי דרך של ניסוי וטעייה. אז אני אעצור כאן ואתן לאור לסיים.